אני מעוניין להעלות קובץ כבד לגוגל דרייב ואחר כך לשלוח אותו כקישור למורה או למרצה. כאן ניתן לראות קובץ שהמשקל שלו הוא 48 מגבייט, כבד לכל הדעות. אז איך עושים את זה? פתחתי גוגל דרייב דרך הגוגל שלי, מייל הארגוני, יצרתי תיקייה חדשה, תיקייה, ועשיתי חדש. עכשיו אני נכנס לתיקייה ורוצה להעלות את הקובץ הכבד, העלאת קבצים. העלאת קבצים. לוחץ על הכפתור. אני נכנס לתיקייה שהקובץ אותו אני רוצה להעלות נמצא שם. כאן ניתן לראות את הקובץ, מסמן אותו, עושה open, הקובץ עולה עוד שתי דקות, ובגלל משקלו לוקח זמן עד שהפריט עולה לגוגל דרייב. החשוב לציין שדווקא במייל הארגוני הקבצים עולים במהירות רבה יחסית לגוגל דרייב פרטי. כעת יש שתי אופציות. אופציה אחת, לוחצים על העכבר כפתור ימין, קבלת קישור הניתן לשיתוף, הגדרת שיתוף, וכאן אני רוצה לשנות, במקרה הספציפי הזה, זה פחות חשוב, אבל אני רוצה לשנות אותו לציבורי, כך שכולם יוכלו להשתמש בו. אז כאן, בבית החינוך המשותף עמק החולה, אני מעביר את זה למצב של גישה ציבורית. וכך אני עושה העתקת קישור, סיום, והקישור נמצא אצלי עכשיו, זו אופציה אחת. אם אני רוצה להעלות את הקישור באמצעות הקלאסרום, אז עושים את הדבר הבא. נכנסתי כעת לעבודת הכיתה, ניסיון, צפייה במטלה. כעת אני רוצה להוסיף את הסרטון. אז איך אני עושה את זה? אופציה אחת זה בקישור כפתור ימין והדבק, וזה בעצם הקישור שלקחתי, הוספת קישור. אופציה שנייה, מהגוגל דרייב, לחיצה, זוכרים? הקובץ נמצא בגוגל דרייב שלי. נכנס למטלה, אותה אני רוצה להעלות, לדוגמה, הוספה. ואופציה שלישית, זה ישירות מהקובץ הנמצא במחשב שלי. לחיצה, open, ואז אני עושה העלאה, והקובץ עולה. מאחר והוא כבד לוקח זמן. כעת הקובץ עלה, אני יכול להוסיף חומרים, ואני יכול כמובן לכתוב את התגובה הפרטית שלי למורה או למרצה.